מה זה אומר שיש נגיף קורונה? זו שאלה ישנה. נגיפים כבר קיימים מאז שהופיע אדם. נגיף הולך ונגיף בא. תמיד היו נגיפים. וכנראה תמיד יהיו. כי עולם כמנהגו נוהג. וגם לעתיד לבוא, הרמב״ם אומר, בהלכות מלאכים פרק י"א הלכה א', פרק י"ב הלכה א', שגם בימות המשיח עולם כמנהגו נוהג. אחרי תחיית המתים זה כבר עולם אחר. אבל בעולמנו עולם כמנהגו נוהג. ויש נגיפים, והם לפעמים הורגים מיליונים, כמו הבבואות שחורות, הרגו מרבע לחצי אירופה, ואיידס, ואבולה, ושפעת. מאז שיש אדם יש נגיפים, לפי התיאוריות המדעיות, של תורת ההתפתחות היו נגיפים לפני האדם. 2 מיליארד שנה היו על פני כדור הארץ רק חיידקים. הם היצורים החיים הראשונים שהופיעו. הם יצורים חזקים. אחר כך נוצר תא. כי לחיידק זה לא תא עם גרעין. נוצר תא עם גרעין. זה מהפכה שאי אפשר לתאר. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אבל זה רע מאוד. הרמב״ם אומר במורה נבוכים ג' י"ב שהעולם שלנו הוא עולם טוב. הרע מיעוט קטן. אז אנה פרופורציה, אנה פרספקטיבה. יש הרבה חיידקים טובים. יש חיידקים בבטן, פלורה אינטסטינליס, שמעכלים לך את האוכל. מי שלוקח אנטיביוטיקה שהורג את כל החיידקים, יש לו כבטן ובעיות בעיכול זמן רב. בגוף האדם יש מיליארדים, מיליארדים, מיליארדים של חיידקים ששוקלים יחד 2 קילו. חיידק, כמה הוא שוקל? כלום. 2 קילו זה מיליארדים, מיליארדים, מיליארדים. לא צריך להגזים, כן. כמו הפרופסור שהתעצבן, אמר, חיידקים, זה. אמר לו סטודנט אחד, אדוני הפרופסור, כיבודיו, כי אדם בא מלך החיידק, לא חייבים כיבודיו, לא גם לא חייבים, אומר רב שמשון רפאל הירש, כיבודיו לקוף. בסדר. אז יש לפעמים נגיף חדש. הנגיף הזה בא מבעלי חיים, והוא עבר מוטציה. והתברג על בני אדם. בינתיים אין תרופה. לוקח זמן למצוא תרופות. כמובן, חוקרים, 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 אבל זה לא אומר שימצאו, וזה לא אומר שימצאו מהר. וגם אם ימצאו, זה לא אומר שהנגיף לא יעשה לעצמו מוטציה של זן. שלא פגיע לחיידק הזה, פגיע
האנטיביוטיקה הזה, לתרופה הזאת. זה סדר עולמנו. יש מחלות. למה השם עשה מחלות? יעקב אבינו התפלל שיהיו מחלות. אמר לו השם, אתה צודק, אתה תהיה הראשון. ככה אדם עושה תשובה וכו'. השכינה למרשותיו של חולה. למה? כי הוא עושה תשובה. חז"ל אומרים, מחלה מלשון מחילה. אדם עושה תשובה מהאיסורים, יש לו מחילה. אדם הוא מת לא פתאום, ממחלה. יש לו זמן, חשבון נפש. זה חשבון אלוקי, שיהיו מחלות. אבל למה לפעמים אדם צדיק יש לו מחלות, ואדם רשע אין לו מחלות? זה שאלה ישנה, לא קשורה לזה. זה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. אנחנו לא יודעים. הנביאים שאלו ולא קיבלו תשובה. משה רבינו שאל, ברכות זין, יש לו קיבל תשובה, לא קיבל תשובה. צדיק ורע לו. צדיק בן צדיק, צדיק וטוב לו, צדיק בן רשע, צדיק בן רשע, צדיק ורע לו, רשע בן צדיק, רשע וטוב לו, רשע בן רשע, רשע ורע לו. הגר"א מסביר מה זה צדיק בן צדיק, שבגלגול הקודם היה צדיק. צדיק בן רשע, בגלגול הקודם היה רשע. רשע בן צדיק, בגלגול הזה היה צדיק. זאת אומרת, הוא בן של עצמו. והוא משלם בגלגול הזה, הוא מקבל שכר בגלגול הזה. טוב, אנחנו לא יודעים את כל הסודות האלה של ריבונו של עולם. על כל פנים, זה התחיל בסין, באזור בסין, התפשט בסין. מאות מתים, עשרות אלפים חולים, הגיע ל-30 מדינות. האם זה יגיע למדינת ישראל? סברה שכן. אפשר להתפלל שיהיה נס. אין סומכים על הנס, אבל אפשר להתפלל. אדם היה בסין, אולי הוא נדבק. או הוא היה בסין והדביק אחד שהיה, הדביק אחר שהדביק, שהדביק, שהדביק. זה עובר דרך האוויר. כמו שפעת. אגב, זה אותם הסימפטומים של שפעת. מתעטש, מדוזל, ולחץ, אז כל מי שיש לו שפעת, שילך לקופת חולים או לחדר מיון. אחד הלך, ובסוף זה רק שפעת. כעס, בזבז זמן. אמרו לו, אשריך שבזבזת זמן. בלי רצון שכל החיים שלך תלך לרופא ויגיד זה שום דבר. אגב, גם משפעת אפשר למות. היו, לא זוכר, בארץ 8 מקרים, מתו משפעת. הקיצור, אם לא יהיה נס, זה גם יגיע לארץ. אולי זה כבר הגיע. בגלל שהסימפטומים מופיעים שבועיים אחרי ההדבקה. אז אולי יש אחד הוא נדבק, ולא יודעים שהוא נדבק. יכול להיות. כן. בשבת? אני לא יודע, חשש רחוק. אלא מה כשצריך לעשות? היגיינה. מה זה היגיינה? לרחוץ ידיים. לרחוץ ידיים לפני שאוכלים. אין הלכה, רק מי שאוכל לחם. אבל אפשר להחמיר לרחוץ ידיים לפני שאוכלים. לרחוץ ידיים לפני שמברכים ברכת המזון, זה כבר הלכה. לרחוץ ידיים לפני שנוגעים במזון, מכינים מזון. לרחוץ ידיים אחרי השירותים, נו פשיטה, פשיטה, פשיטה. והרבה פעמים אני הולך לשירותים ציבוריים, הוא רואה בן אדם, הוא הולך לשירותים, לא לרחוץ ידיים, אני לא מבין, אני מתעלף. אבל יש אנשים כאלה, אני לא מבין. לרחוץ ידיים אחרי שאדם
מתעטש. אדם שמתעטש, לשים טישו מול הפנים ומול האף. לא ממחתה. כי אחר כך ממחתה היא נדבקת. ואת הטישו לזרוק לפח. ומי שמתעטש, לשים טישו. לא. אם אין טישו, לשים את היד. ואת הממחתה, ויותר טוב, לשים טישו. מי שמתעטש, להתרחק. גם אם זה לא המחלה הזאת, סתם, חיידקים. בקיצור, היגיינה. עכשיו אנחנו מבינים למה התורה ציוותה לרחוץ ידיים וזה, לא. תורה זה דבר אלוקי. אבל דבר אלוקי הוא גם הרבה פעמים דבר אנושי. המגפה השחורה, יהודים לא מתו. כי היו כל הזמן מתרחצים, יהודים מתרחצים כל הזמן. בבוקר מתרחץ, ארוחה מתרחץ, מים אחרונים מתרחץ, גרגר גרד בשערו מתרחץ, והולך למקווה, וזה, זה, מתרחצים נונסטופ. אז לא היה לנו מגפה שחורה? אז החליטו שזה היה בגלל היהודים, כי אין להם. הם הרעילו את הבורות, עשו פוגרומים ליהודים. אנחנו יודעים למה הייתה מגפה שחורה. בגלל העכברים. העכברים מובילים מחלות בלי סוף. ולמה הגיעו העכברים? כי הרגו את החתולים. ולמה הרגו את החתולים? כי החליטו שחתול הוא שטני. הוא שחור, יש לו עיניים מוזרות, הוא רואה בחושך, הוא הולך הוא שטני. אז הרגו את כל החתולים. אז התרבו העכברים. הביאו מחלות. ובסוף הרגו את היהודים. העכברים הם בעלי חיים עם כוח הישרדות שאי אפשר לתאר. לפעמים מדינות הגיע עכבר אחד, אחרי זמן מה היו כבר מיליונים מיליונים עכברים. בארץ כנען, מלא עכברים. הפלישתים פחדו מעכברים פחד מוות, היו להם אלילים מעכברים. חשבו שהעכבר הוא אליל. וגם דחורים. אדם הלך לשירותים, עכבר היה בא מלמטה, נושך אותו שם. מושך לו את הדחורים. אז היו להם דחורי זהב, עכברי זהב. בעל החיים מאוד חזק. בארץ היום כמעט אין עכברים. כמעט. איזה חצי עכבר שם בארון. זה בזכות הבריטים. הם הביאו חתולים. כי אנגלי, without a cat, הוא לא אנגלי. הוא חייב שיהיה לו, אין לו חלוט, חלייס של אנגלי, אם אין לו חתול. אז הם הביאו חתולים, הרגו כל העכברים, הרגו כל הנחשים. הבריטים רשעים ורושעים. אבל הנה, הקדוש ברוך הוא הביא דבר טוב. והבריטים, חתולים. ארץ ישראל מלאה חתולים. כל הרחוב, כל מטר, מיהו, מיהו, חתולים. טוב. הקיצור, היגיינה. וזה לא בטוח שזה יועיל. אף אחד לא יודע. ככה קשור סידר בעולמו, שיהיו מחלות, יש מחלות חדשות, אבל צריך להודות לשם שמחלות ישנות נעלמו. דלקת ריאות, היו מתים. אשתו של הרב קוק, מתה דלקת ריאות. אשתו של הרב ציודה, מתה מדלקת ריאות. יום אחד, הרגשתי לא טוב. טוב, לקחתי כדור, לקחתי זה, אמר לי, הרופא, לך לבית חולים, לעשות צילום חזה. צילום חזה, אמרו לי, תראה. מה, תראה, אני יודע לקרוא צילום חזה. אני רואה שכל הריאות שלך שחורות, אז מה זה אומר? יש לך דלקת ריאות.
נתנו לי כדור, והלכה זה ליגת ריאות. נגמר. נס. כדור שלא היה קיים בזמן הרב קוק, בזמן הרב ציודה. אז צריך לומר תודה לרפואה, שהיא הצליחה למגר המון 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 מחלות, נוחות ואיומות. הבבואות שחורות, יש תשובה של תפארת ישראל על המשניות, שמותר. אבל החיסון מסוכן. מה זה החיסון מסוכן? מותר לבן אדם להיכנס לסיכון קטן כדי להציל חברו מסיכון גדול, כגון טובע בים. אז קל וחומר שאדם מותר לו להיכנס לסיכון אפסי כדי להציל אותו מסיכון עצום. לכן הוא אומר, אפשר לקחת חיסון. טוב, זה מפחיד אנשים. ככה הוא עולמנו. יש חשבון אלוקי שהוא מחלות. נקווה, כן. אתה לא יכול לשים ממחתה מול האף כשאתה מדבר? חסן נגד מה? בכלל. כן, יש מדינות... יש מדינות ש... מכריחים חיסונים מסוימים, לא כולם, מכריחים, על פי החוק. בארץ לא מכריחים. אז מדי פעם יש מגפות. כי זה מדבק. לא מחסנים בגן, כל הגן חוטפים. בוודאי זה לחייב. אתה רוצה להסתכן. גם אסור. על פי הלכה, אדם אסור להסתכן. על פי החוק, כן. על פי הלכה, לא. קופים אותו, מכים אותו. אבל הוא מסכן את הילד שלו. אז זה עוד יותר חמור. הוא מסכן את כל הילדים בגן. עוד יותר חמור. בוודאי שצריך לחוק, להכריח לחסן. אז הוא מביא ממחקר, שפעם חיסנו בן אדם, אז הוא מת. אנחנו יודעים, נו. אז אולי תלמד משניות יומה פרק ח'. בוודאי, כל דבר. כשהגעתי לבית אל, אנשים נסעו בלי חגורת בטיחות. אמרתי, אתם לא נורמליים? צריך חגורת בטיחות? לא. היה אחד, הייתה לו תאונה, הילד הרכב עלה באש, ובגלל שלא הייתה לו חגורת בטיחות, הוא יצא, וגם לפעמים היה פיגוע, הוא יצא החוצה, ירה. אמרתי, וזה נדיר. נגד 99 שחגורת בטיחות מצילה, אז יש מקרה שהיא לא מצילה. אמרתי, חייבים חגורת בטיחות. הולכים חגורת בטיחות. כל שבוע אחד בא ואמר לי, תודה. הציל אותי. אתה אומר לי, תודה. תודה לחגורת בטיחות. יש הרבה חיסונים היום שלא מוכרחים, וכיוון שמחסנים כל כך הרבה, אז מערכת החיסון של האדם כבר מתנוונת, וגם החיידקים מפתחים עמידות, מה שעושה חיידקים יותר מסוכנים, שאי אפשר לטפל בהם. כל זה, אלה טיעונים נכונים וידועים. אבל בינתיים החיסונים הצילו מיליוני, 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 מיליוני. עובדות. יכול להיות, לא אמרתי שלא, שלפעמים הם מזיקים. אבל אמרנו, תפארת ישראל. כל הטיעונים האלה ידועים, וגם בודקים ובודקים ומשנים. כל שנה משנים את הרכב החיסונים, בודקים, בודקים, בודקים. אבל ודאי, רפואה זה לא מתמטיקה. לפעמים עושים טעויות. פעם אמרתי, לפעמים עושים טעויות, אבל זה לא סיבה לא לעשות, זה סיבה לעשות כלום. יושב אדם מולי אומר, אתה אומר לי? לא, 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 ממי כבודו? רופא מנתח. גם רופא מנתח לפעמים עושה טעויות, מורק את הבן אדם. אבל סך הכל הם מצילים. אתם יודעים כמה אנשים מתים כל שנה בארץ בבתי חולים בגלל שנדבקים במחלות? 3,000. נדבקים בבית החולים ומתים. וכמה לא נדבקים ולא מתים? 3 מיליון. זה יותר מ-3 מיליון.
אבל זה לא בסדר. אז יש הוראות לשים כפפות ולשים זה, לשים זה. לפעמים אני הולך לבקר חולה שם, מלבישים אותי כאילו אני המודעי וכו'. בסדר, בסדר. המודעי, בסדר. נכון. כל דבר יש תקלות. אבל סך הכל החיסונים הצילו מיליונים, מיליונים, מיליונים. מחלות שנעלמו לחלוטין. יום אחד פרצו פה בארץ. שכחתי מה פרצה. מה? אולי בבועות שחורות, לא זוכר, משהו פרץ. אמרו משרד הבריאות לחסן. נשארה טלפנה, זוכר, בטלפון שם בפינה, בחוץ. אבא שלי הוא רופא טבעוני, צמחוני וכל הדברים האלה. הוא אסר עליי לחסן. והילד חטף את המחלה. אמרתי לה, את מטורפת, את הולכת היום לחסן כל הילדים שלך. למחרת בא הרופא. זוכר, הוא ישב פה, אני ישבתי פה. אתה אמרת לחסן? כן. נגד מה החיידקים? הוא אומר, אין דבר כזה חיידקים. אין חיידקים? לא. זה המצאה של מוכרי תרופות. מה זה חיידקים? ודאי יש חיידקים. הוא אומר, אתה ראית חיידקים? אני לא, לא יהיה תמונות. זיוף של מוכרי תרופות. ושכחתי לומר, גם מוכרי התרופות הם מחסנים. והורגים את הילדים שלהם. וגם הרופאים מחסנים. והורגים להם איזה דברים. אחרי כמה חודשים מטלפנת לאשתו. כן. ואלי, הוא, זה בלוף הכל. כן. אבל הנה המזכירה שלו. מה לעשות? אני אסתכסך עם בעלי? אמרתי לה, תראה. אם זה דבר של מה בכך, אחד מגרד לו באוזן, יקבל תרופה טבעונית, ממרח לוטוס. אבל אם זה דבר חמור, תגידי בטלפון שאתם עמוסים, התורים עמוסים, שילך למקום אחר. אנחנו רואים שזה פועל, זה מועיל, זה נכון. יש גם רופאים אומרים לא לחסן. יש גם רופאים אומרים שטויות. יש רבנים אומרים לא לחסן. יש גם רבנים אומרים שטויות. לא בישיבה הזאת. בוודאי צריך לשאול מומחים. עד שעושים חיסון, עושים מחקרים, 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 ומומחים ומומחים, בלי סוף, בלי סוף, עד שמאשרים. יש הרבה תרופות באמריקה כבר 10 שנים, פה זה לא מגיע. כי משרד הבריאות פה הוא מחמיר, מחמיר על האמריקאים. ומי שצריך את התרופה הזאת, מבקש מחבר להביא לו מאמריקה. כי שם זה מאושר. פה זה עוד לא מאושר. מחמירים ובודקים. כל הזמן בלי סוף בודקים. בוודאי שואלים מומחים. אבל גם אחרי כל זה, זה לא בטוח. לכן, כתוב בגמרא, רפו ירפא, ניתנה רשות לרופא לרפא. למה צריך רשות? פיקוח נפש. כי הוא עלול להזיק, אומרים חז"ל. אז בשביל מה הצורה הזאת? הרמב"ן בספר תורת האדם שער הסכנה. אם הרופא הזיק, אבל הוא פעל על פי הרפואה המקובלת בזמנו, הוא פטור. אם המציא כל מיני דברים, הוא חייב. אבל ודאי שהוא יכול להזיק. לכן צריך רשות מהקדוש ברוך הוא. יש עוד דברים שיכולים להזיק. אולי החשמל מזיק. אולי פלורסנט מזיק. אולי, לא יודע, אסבסט מזיק. הורידו את כל האסבסטים. אבל אז נשב ככה ונפחד. אז יש כזה סיפור על הרמב״ם. אמר וזיר אחד, אמר רופא אחד, אני רופא יותר טוב מהרמב״ם. אני רוצה להיות הרופא של הסולטן. אמר סולטן, איך אני יכול לדעת? אני מציע תחרות, כן. איזה תחרות? הראשון שהורג אחד את השני, הוא סימן שהוא רופא גדול, הוא יהיה רופא של המלך. אמר הסולטן, בסדר. אז הרופא הזה היה שם רעל באוכל של הרמב״ם. הרמב״ם כמובן לא שם שום רעל, אבל הרופא פחד. אז הוא היה שולח רק אנשים נאמנים לשוק לקנות. הוא אולי הוא שיחד את הנאמנים, את האנשים שלו.
אז הוא הלך לבדו לקנות בשוק. אבל אולי הוא שיחד את החנויות. אז הוא גידל אוכל בבית. בציצים נקובים, נקובים, חלולים וחלולים. והקשר לו עז למיטה עם חלב. וככה הלך, נצטמק ורלו, נצטמק ורלו. הרמב"ם, אכל רגיל, שתה רגיל. הגיע כל אוכל שם בשקית ניילון, הגיע הביתה, נתן ללבורנטית. אם יש רעל, לקרא לה דגני וזהו. אבל הרופא הזה הצטמק ורלו ומת. אמר הסולטן לרמב"ם, אתה רופא גדול. הצלחת להרוג אותו, אמר הרמב״ם. הוא לא מת מרעל, הוא מת מפחד. ואני מאמין לסיפור הזה? ודאי שלא. אבל זה סיפור יפה. זה לא סיפור יפה. נשב ונרעד ולא נעשה שום דבר. הקיצור, אם אתם פוגשים רופא, תנו לו נשיקה בשמי. ואם זה רופא, תבקש מאשתך, נשיקה בשמי לרופא. אבל כתוב, טוב שברופאים לגיהינום. כבר יקשו, כבר תרצו, זה בסדר. טוב, רפואה שלמה.